אני ישבתי בכלא, אסיר שפוט לחמש שנים, אסיר של לוחמי חירות ישראל, נתפסתי באחת מפעולות הרכש ב-1943. המקרה קרה ב-1947, כאשר ב-9 למרץ נאסר בחור שלנו, משה ברזני, כשבכיסו רימון יד, והוא היה צריך להטיל אותו על המפקד הבריטי, בריגדיר דייביס בירושלים, שהיה מושלה הצבאי של ירושלים אצל הבריטים אז. הביאו אותו לכלא, אני עבדתי בספרייה כספרן לצייר שלטים. ראיתי את הבחור, שאלתי אותו לאיזה מחתרת הוא שייך, אמר לי, לכי, רצתי פנימה, הודעתי לאחראי שלנו, ואז אנשו שפילמן המנוח, בחור שלנו נאסר. בקיצור, בזמן הטיול דיברו איתו, ואנשו שאל אותו, האם תהיה מוכן לבצע פעולה, לזרוק רימון על התליינים, ורימון שני עבורך, או כל מטען נפץ אחר שנוכל לעשות. חשב רגע, אמר, אני מוכן. בא אליי אנשים ואומר לי, לייזר, אתה הרי מומחה לחומרי נפץ ודברים כאלה, תחשוב על רעיון, מה עושים? חשבתי קצת, הגיתי רעיון לבנות שני מטעני חבלה בתוך תפילין, תפילין של ראש ותפילין של יד, מתוך מחשבה שהבריטים יאפשרו למשה להניח תפילין. ואז מיד ביקשנו מהמחתרת בחוץ תפילין הכי גדולים. הוצאנו מכתב החוצה, הגיע בשבת הקרובה, אבי הצדיקים זצ"ל ובר ילבין, הביא זוג תפילין. הוא לא ידע בשביל מה, הוא לא היה בסוד העניין לחלוטין. במוצאי שבת קיבלתי את התפילין, בדקתי, ראיתי שזה קטן מדי, אי אפשר לעשות מזה שום דבר. אני בא לאנשי ואני אומר, אני מצטער, מהתפילין לא יצא כלום. אז הוא אומר, אני מכיר אותך, תחשוב על משהו אחר. בקיצור, ביום ראשון, כרגיל, כל שבוע, בארבע סוגרים אותנו, הביאו אוכל, ובין האוכל לקינוח הביאו תפוזים, הניחו על השולחן, ואני מסתכל על התפוזים, ופתאום הבריק לי רעיון, אני בונה רימון בתוך תפוז, ואני בא לאחראי שלי ואני אומר לו, תשמע, אפשר לבנות רימון בתפוז. אז הוא עושה לי ככה, אז אמרתי לו, אני אנסה. הצלחתי לעשות ניתוח כירורגי בתפוז עם סכין גילוח, אכלתי, הוצאתי את התוך, סגרתי את הקליפה עם קסמי עץ שעשיתי מהרגליים של החמורים של השולחן, פלטה של עץ, הייתה לנו שולחן על שני חמורים. הנחתי אותו בין השבעה הנותרים ואמרתי לו, פה יש רימון, האם אתה מזהה אותו? הסתכל, הסתכל, לא זיהה. התחיל להרים אותם, אמרתי, לא, רק ברעייה. אמר, לא מבחין. אמרתי, יופי, אפשר להכניס רימון בתוך תפוז, לבנות, לאלתר תפוז, להפוך אותו לרימון. העניינים התחילו לזרום, ופה עוד בזמן קצר, אני גם מנסה בקצב מהיר, ומספר לכם בקצרה. פתאום הביאו שני נידונים למוות נוספים. את ברזני בינתיים לקחו כעבור שבוע לבית משפט צבאי, הוא הפריע למהלך המשפט, קרא מספר תהילים ושר שירים, החזירו אותו לכלא, הביאו אותו למוחרת, וכבר היה גזר דין מוכן, הקריא לו עונש מוות בתלייה. החזירו אותו לכלא, הלבישו אותו בגדים אדומים ושמו אותו בצינוק. אז קרה מה שקרה עם התפוזים שאמרתי לכם, כעבור זמן קצר, פתאום עוד שני אנשים נידונו למוות. דניאל אזולאי ומאיר פיינשטיין, אנשי אצ"ל, שנתפסו בפעולת התקפת האצ"ל על תחנת הרכבת בירושלים. היה משפט צבאי עבור ארבעה אנשים שנתפסו בחדר בימין משה, אליהם היה מוסון ומשה הורוביץ, שניים יצאו זכאים, אבל נלקחו לדטרון והוצאו לאריתריה, לחוץ לארץ, והשניים קיבלו עונש מוות בתלייה, כי הם היו פצועים. פיינשטיין קיבל צרור בזרוע, בידו השמאלית, הוא היה נהג של הרכב הנמלט מהפעולה, וכל הסיפור הזה לקח חמישה חודשים עד שהם
פצעיהם הגלידו, והם נדונו לתלייה והוכנסו בצינוק השני. יש פה שני צינוקי תלייה, לא יודע אם הספקתם לראות. ברזני היה בצינוק שהכי קרוב למסדרון, ודניאל אזולאי ופיינשטיין היו בצינוק המרוחק שפונה אל החצר הטיולים. האמת היא שהיו פה עוד נידונים למוות בתוך הצינוק הכללי של הכלא, כי לא היה מקום, אבל אותם לקחו באישון לילה לאקו, ושם ביצעו את התליות. אנשי לחי טענו ואמרו שאנחנו לא ניתן לבריטים לתלות יהודים בירושלים, ואז הגיתי את הרעיון הזה של באיזה צורה לעשות את זה, לבנות שני מטענים. קיצורו של דבר, העסק הסתבך, ואז ראינו שבלי עזרתו של האצ"ל לא נוכל לבצע את הפעולה. לנו היו פחות אמצעים, אמצעים היו יותר בידי האצ"ל. קראנו לאחראי של האצ"ל, יהושע טמלר, אליהו זנד, המנוח שנהרג בכיבוש יפו, חודש ימים לאחר שברח מהמנהרה מתוך חדר 23 פה בכלא הזה. אבל זה סיפור לא לזמן של עכשיו. קיצורו של דבר, נכנס אליהו לחדר, ואנשהו מסביר לו, אומר, תראה, ללייזר, קראו לי לייזר, ללייזר יש רעיון בתוכנית, אבל היות ויש כבר גם איש אצל בחבורה, בינתיים דניאל אזולאי קיבל חנינה למאסר עולם. וזה היה פלא, הוא נפצר ברגל, לא כל כך נורא. התברר אחר כך שהוא היה שתול על ידי המודיעין של ההגנה בתוך שורות האצ"ל, להיות מלשין ולהסגיר אותם לבריטים. בקיצור, נשאר מאיר פיינשטיין בלבד, ואז התגבשה התוכנית, האצ"ל הסכים לפעולה. אז אמרתי לאליהו זנד, תראה, תביא את כל החומרים, אני צריך 200 גרם חומר נפץ, 4 נפצים, חצי מטר פתיל ביטחון, קצת חומר נפץ להדליק את הפתיל מסוג אחר. פירטתי לו את כל הדרישות הזו, אז למה לך 4 נפצים אם אתה עושה 2 רימונים? אמרתי, אצלי בכל רימון יהיו 2 נפצים, 2 פתילים עם ראש הדלקה אחד, כדי למנוע תקלה או פשלה בלשון המקובלת. השתכנע. ואמרתי לו, תביא, אבל אל תיתן לי את החומרים. הוא אמר, לא תקבל עד שמפקד האצ"ל לא יאשר את הפעולה. ואז מפקד האצ"ל היה מנחם בגין המנוח. כעבור 5 ימים הגיעה תשובתו של מנחם בגין, אישר את הפעולה. קראנו לה, תמות נפשי עם פלישתים. כמובן שהיינו קודם במגעים בדואר יומיומי, פעמיים ביום היה לנו דואר עם צינוק הכליה, דרך כל מיני טריקים שהזמן קצר אי אפשר להעלות אותם פה, למרות שהם מסקרנים. בקיצור, נכנסתי להרכיב את הרימונים. רסיסים השגתי מהמסגריה בכלא, חתיכות ברזל בניין של 8 מילימטר, אספתי אותם אצלי בספרייה, וביום שיעדתי להרכבה, הבאתי בספר מיוחד, היה לי להברכות מהספרייה, איפה שעכשיו יושב מנהל המוזיאון, יורם, שם הייתה הספרייה של בית סוהר. בחדר 18, שהוא בסוף המסדרון הזה מצד שמאל, הרכבתי את שני התפוזים בנוכחות אליהו זנד שהביא לי את החומרים. אנשו שפילמן שמר בדלת של התא, ואני בפינה הרכבתי את שני הרימונים. והתברר, תוך כדי בניית הרימונים נגמרו הרסיסים, רימון אחד לא היה לו מספיק רסיסים והייתה בעיה, פתרתי אותה, גם כן תמיד בדרך מקרה, מסתכל בחדר, ראיתי בקבוק של נפט, בקבוק של יין, אבל אנחנו השתמשנו בו לנפט, זה היה לנו גם פרימוס לא חוקי, שברתי את הבקבוק והשלמתי את הרסיסים ברימון השני. אז רימון אחד מתוך השניים היה בחלקו עם רסיסי זכוכית ורסיסי מתכת. האחראים על המטבח, יצחק רוזין ייבדל לחיים ארוכים, וחפצון, אליעזר סודית שהיה מנהל המטבח היהודי, העבירו את הסל עם התפוזים ושני הרימונים בתחתית הסל. אנחנו שלחנו 5 ימים סל עם תפוזים בלי רימונים, כדי להרגיל את השמירה שלא תחשוב. בקיצור, הסלים הועברו, נלקחו, נמסרו על ידי יצחק רוזין
בפתח של הכלא איפה שנכנסתם, היום הכניסה הראשית, שם אסיר ערבי בליווי הסמל הבריטי הכניסו את הסל לצינוקי הכליאה. קיבלנו מיד בדואר חוזר הודעה, קיבלנו את המתנה. בקוד זה נקרא מתנה. אני בעברית תמיד אומר, ינה מתונה. בקיצור, לא אלאה אתכם בזמן, כי הוא קצר לי ולכם, אתם עוד צריכים להספיק הרבה דברים. אני בניתי באותו מעמד תפוס שלישי ללא חומר נפץ, והשארתי אותו אצלי על מדף הספרים בחדר 18. אני הייתי הספרן, מותר היה לי תמיד להחזיק המון ספרים באצטבה. ומדי יום אני מעיף מבט על התפוס, מה קורה לו? תפוס כשחותכים אותו וסוגרים, הקליפה מתייבשת באזור החיתוך, החתך. כעבור יום התייבשה הקליפה וראו כבר חריץ גדול. ביום השני כבר ראיתי את הסיכות עץ שקשר. ביום השלישי חשכו עיניי, ישבתי וכתבתי לבחורים הוראה להשמיד את הרימונים. ובארבע וחצי היו מוציאים אותם לחצר הטיולים לחצי שעה כל יום, וידעתי שבארבע וחצי אין רימונים. אני פחדתי שזה יתגלה ויתפס ולא אוכל לחזור על המקרה שני. רצה הגורל שבדיוק באותו היום שאני שלחתי את ההוראה וקיבלתי מהם בדואר חוזר שקיבלו את הדואר, אז הבנתי שזה הם יודעים, ובארבע וחצי אין רימונים, חסל סדר פסח, אנחנו מתקרבים לפסח. בקיצור, פתאום ב-11, שעתיים אחרי שהם הודיעו לי כבר שקיבלו את הדואר, מופיע הרב יעקב גולדמן, לא רב של האסירים של הכלא, אלא רב מטעם השלטונות שנשלח על ידי המוסדות היהודיים. הוא היה קצין בדרגת קפטן בצבא הבריטי, שקיבלו אותו בהשאלה מהצבא האמריקאי, לא משנה, והוא בא להתפלל איתם, ואז הבחורים הבינו שבאותו בוקר, למחרת, הם עומדים להיות נטלים. והרב היה איתם עד 11 לפני חצות, ואמר להם שהוא הולך לפוש כמעה בחדרו של סגן מפקד הכלא בצריף ממול. הבחורים הבינו שהוא מתעקש להיות נוכח בתלייה, והתלבטו כנראה עם עצמם והחליטו החלטה גורלית שהם ישימו קץ לחייהם בלבד, ללא סיכון שמא הרב עלול להיפצע או להיהרג עם התליינים ביחד, כי הוא התעקש לבוא להיות נוכח בתלייה. גדולתם של הבחורים הייתה עוד יותר, שהם ריחמו על הסמל הבריטי ששמר עליהם. היו שני סמלים, אחד היה להם טוב והשני היה רע. אז הם אמרו לנו, בדואר שהיה לנו כבר הרבה זמן, שאם יהיה הסמל הטוב יחוסו על חייו, וכך היה. נתנו לו במתנה, וזה מאיר פיינשטיין נתן לו מתנה תנ"ך בתמונות שנמצא פה בצינות גרדומי התלייה. עם הקדשה, הסמל הדליק להם סיגריה. כלי ההפעלה לרימונים הייתה סיגריה. באמצעות הרשף של הסיגריה נוגעים בראש ההדלקה, וכעבור שנייה הרימונים מתפוצצים. אגב, אלה שני הרימונים בהיסטוריה העולמית שאני יודע, בעלי השהיה של שנייה אחת. עוד לא נבנו רימונים בעלי השהיה של שנייה אחת, כי אלה היו רימונים ייעודיים. מדליק זורק, ורק אחר כך לוקח לעצמו ולחברו. וברגע שהסמל קיבל את התנ"ך, ישב לקרוא את ההקדשה, כעבור 2-3 דקות הם פוצצו עצמם בצינור. את הסיפור שלו, שאני מספר עכשיו, אני יודע מפי אשתו ובנו שעלו ארצה להחזיר את התנ"ך למשפחת פיינשטיין, ושכנעו אותם, בין המשכנים היה יורם, להשאיר את התנ"ך, ואני אמרתי, המקום שלו בצינור התלייה. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, זמני כאן. העברתי כמה שיכולתי. סיפור של מהורה.